מה מונע ממך להיות מה שאת רוצה, מה שאכפת לך להיות? מה מונע ממך להיות העצמי הגבוה שלך? מה מונע ממך לבטא ממך יותר ממי שאתה בעולם הזה? תדעו שהתהליך הזה לא נגמר כשיוצאים פה מהדלת, זה משהו שמהדהד וזורם בדם ובמים וברגשות עוד כמה ימים. אז אם אתם מרגישים משהו ואתם מבינים שזה קשור למה שעברתם היום ואתם רוצים לדייק אותו, אז אתם מוזמנים לדבר איתנו. רציתי להגיד שהתהליך שאני עוברת עם אורי ווייט הוא תהליך מדהים ושונה מכל מה שעברתי עד היום. הרגשתי לפני כמה חודשים שעובר בי איזשהו שינוי אישי ולא הבנתי מה. אבל כשבאתי לסמינר פה הבנתי שהשינוי הוא כלל עולמי, הוא בתדר, ומי שלא מצטרף אליו נגרר אחריו. ואז השינוי שהחלטתי עליו נהיה משמעותי, אני צריכה להיות אני, עצמי והחלומות שלי. והם כבר התגשמו. אז תודה רבה לכל התהליך המיוחד הזה שעברתי פה.